שלום וברכה מוריי ורבותיי, בקורסים של גמילה מסמים, אלכוהול, סיגריות וכל דבר אחר חמור יותר או פחות, מדווחים בסופו של תהליך לנגמל שהעצה הטובה ביותר בכדי לא לשוב עוד לכסלה הוא פשוט לא להרהר בדבר שממנו הוא נגמל. תפסיק לחשוב על אלכוהול, אל תהרהר אחר הסיגריה, אל תחשוב על החומרים המסוכנים אותם היית צורך בעבר, אל תחשוב עליהם לא לחיוב ולא לשלילה. אפילו את תפצח בשיר ותאמר, סוף סוף זכיתי להתפטר. תשכח מזה לחלוטין. ההרהור בדבר מוביל להגיע לאותו דבר, ולא משנה על מה נסוב ההרהור. במקורותינו, לימדו אותנו חכמינו זיכרונם לברכה, הרהורי עבירה קשים מעבירה. הדבר הראשון שמוביל לגופה של עבירה, הוא ההרהור באותה עבירה. אך יש כאן משהו אחד נוסף. לא רק הרהורי העבירה גורמים לעבירה, אלא יותר מזה, גם ההרהורים נגד העבירה, או הרצון לשכוח בכוח מהרהורי העבירה, הם גם חלק מהעבירה. במילים אחרות, אל תנסה להרהר עד כמה אתה לא רוצה לעבור עבירה, כי בכל מה שקשור לקדושה, ההרהורים הללו מובילים אותך ומורידים אותך מטה. פשוט לא חושבים על כל מה שקשור לנושא הזה. לא מנסים אפילו להילחם באותן מחשבות, מחפשים מחשבות אחרות, כי על המוח לא ניתן לאיים בחוסר רצון להרהר בדבר מסוים, ולהפך, ככל שנבקש ממך לא לחשוב על משהו מסוים, המוח יחשוב דווקא על אותו דבר. מה שמותר עליך לעשות הוא פשוט להרהר בדברים אחרים, לתפוס משהו רוחני, ובכלל לזכות ולהפוך את המוח לקדוש יותר, לערוך ספונג'ה רוחנית למוח, דף גמרא, פרק תהילים, כל אחד לפי הרמה שלו והיכולות שלו. לא נרגשים ולא מהרהרים בכל מה שקשור לקדושה, לא לחיוב ולא לשלילה. כי כל מה שקשור לעבירה ולסביבותיה מוביל חס ושלום וחס וחלילה לנפילה. מהרהרים בדברים טובים, מנקים את המוח, מקדשים ומטהרים וזוכים לרב טוב כל הימים. ברוכים תהיו.